Завтра у моей Маришечки день рождения. Но мы в садике ей исправляем сегодня. Пока она спит. Сейчас проснемся. Оденем красивое платье. Пойдем в садик. זהו, אני הולכת לשטוף ידיים. Будем вот его платить. Мои тройняшки. Где мой папа? Папа, твой? Для папы. Capitola Tarantino, uważajmy do odcinków. כל יום את בת 4? היום את בת 4. כן, יש פה הרבה כיבוד. היא אמרה לי, ממה, את יודעת כמה זה 6? זה 5 בברוגס. יפה. זה וישלוס. בואי תשתי מים לבואי. לא, פה אין שום דבר. כלום. אוהב? בסדר.
מתחילים? כן. בוקר טוב ילדים. בוקר טוב. אני רואה שאתם כולם מאוד שמחים. אומנם שחיכיתם הרבה זמן, נכון? אבל סוף סוף קיבלנו מה שרצינו. יש לנו גם היום, מה? יום הולדת. יום הולדת. נכון? פלישייה. יש לנו פלישייה. 3 ילדים, גם בנות וגם בן, נכון? איך קוראים שלישייה? הם לא שלישייה, אנחנו בצחוק אומרים שלישייה, נכון? כי יש לניקול אמא שלה, ויש לגבי אמא שלו, ויש למרי אמא שלה, נכון? אז זה לא שלישייה שיצאה מאותה בטן, אבל הם שלישייה כי הם כולם חברים טובים, נכון? מרי, אתם חברים? כן? גבי, אתם חברים? כן? ניקול, חברים? עכשיו ביום הולדת, שים את זה, תזמין את זה. ביום הולדת אנחנו צריכים לראות למי יש יום הולדת. עכשיו, אולי לי? למה? יש לי פרח יפה, נכון? אז אולי זה יום הולדת שלי? לא. כן, יופי, תודה. אחד רק רחמה עליי. זה יום הולדת שלי, למה? כל יום הולדת שלכם הוא יום הולדת שלי. כי אני אוהבת אתכם, נכון? ואני עושה לכם את היום הולדת. אני שמתי סימן שאני גם שייכת ליום הולדת של מאי, וגם ליום הולדת של ניקול, וגם לגמרי. ופה אני הכנתי, זה מה שאני הכנתי. אתם הכנתם משהו אחר, וזה אני. אני כבר הכנתי לב. אבל כמו שאתם יודעים, לא הולך שום דבר עד שלא עוצמים עיניים. כשלא עוצמים עיניים וסופרים עד כמה? עד כמה? רוצים עד 10? כן? הרבה זמן. מפני שיש שלישייה, אולי עד 4? אני רוצה לספור עד 10 ועד 20. לא, זה הרבה. עד 3? לא, 3 זה קצת. בואו עד 5. בסדר? עצמו כולם עיניים, גם אני. חזק חזק. 1, 2, 3, תמר גם. 4, 5. איי. מה יצא לנו? מה יש פה? נכון. ומה יש פה? נכון. ומה יש פה? בלמים. גבי. מי זה גבי? דבורה. לפני שזה דבורה, זה לב לגבי. כתוב פה, אני בן, עכשיו גבי תזכור כמה יש פה מדבקות. גבי רק. אז בן כמה אתה היום? 4. בוא אליי, אנחנו נפיק לך. ובואו נראה מה כתוב עוד פה. כתוב פה, מה אומרים ביום הולדת? מזל גן העצב. יפה, מחיאות כפיים לגבי. ופה כתוב, אני בת 5. את בת 5? כמה זה? 4. בואי נתקן. שימי פה יד שלך.
ותגידי, אני בת 4. בואו נספור כמה הנה, היא עושה כסף. תספרי. 1, 2, 3, 4. 4. ראיתם איך עושים כסף? ופה כתוב מזל טוב. למי? לני? לני. ואחרונה חביבה. כתוב פה, לא יודעת, אני עוד לא קראתי, אולי אינה. אולי אני בת 4. אני בת 3. אני בת 3. בת כמה? כמה זה? תגידי, 4. בואי נתקן. שימי מהר יד, שימי. תגידי, אני בת 4. בואי נספור. הנה שמה יד. בואי, שימי. 1, 2, 3, 4. מחיאות כפיים למרי. הנה, בת 4. כל הילדים בני 4, ואני גם? הרבה, חבל, אבל יותר ויותר. עכשיו, הפרחים היפים. למה? לא מתאים? למה? קטן? כי זה קטן עליהם. נכון. אני צריכה יותר גדול מפני שאני... בואי נראה של מי זה? של מרי. הפרחים... אני אבוא אליי. תעזרו לי. הפרחים היפים כתר על ראשינו מזמינים ומברכים כולם את מרי שלנו. מרי אוהבים כל כך מאוד התרשה. מרי כי את יפה מאוד. היא יפה? כן. הוא גבר. נכון גבר? הפרחים היפים כתר על ראשינו מחכים ומברכים את ניקול שלנו. ניקול אוהבים אותך מאוד. ניקול כי את יפה מאוד. ויש לנו גבר, כל הכבוד לגבר, הוא חיכה עד שאנחנו נשים זר לבנות, נכון גבי? כי הוא בן, הוא יודע. עכשיו אנחנו נשאיר לו כולם. פרחים יש לו בצבע, כי הוא בן. הפרחים היפים כתר על ראשינו מברכים ומזמינים את גבי שלנו. גבי אוהבים אותך מאוד. גבי יפה מאוד. יש לי עוד משהו, יש לי. אתם יודעים מה כתוב פה? מה? יום הולדת יש לי היום יום הולדת. למי יש יום הולדת היום? לי? לך? היום? לא, תגידו לי בשמות. למי יש? למי? לני?
הנה, זה מתאים לוורוד שלה. הנה, היא תלך הביתה, כולם יראו שלניקול יש יום הולדת. למי יש עוד יום הולדת? לגבי. נלך הביתה וכולם יראו שלגבי יש היום יום הולדת. ולמי יש עוד יום הולדת? למרי. את כבר הכנת לי בית? את רוצה על הבטן? כן? רוצה שם? או למעלה? רוצה פה או על הבטן? על הבטן? על הבטן אז על הבטן. איי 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 איי. תראו, כולם יראו שיש לה יום הולדת. נכון? עכשיו אנחנו ישבנו יותר מדי. ורכבת של יום הולדת כבר מוכנה. אז בבקשה, תנו ידיים אחד לשני. וגם אתם, קחו את אמא ואבא. ואנחנו נעשה כולם רכבת בכל הגן. כולם. מוכנים? כולם אנחנו מוכנים. יפה, מחיאות כפיים. עם אמא, מעגל גדול. היא גם עם אמא. ואנחנו נעשה מעגל גדול. בואו, תן לי יד לאמא. בואו. תן לי יד לאמא.
Интересные кадры такие снимаю. מתנה, הגיע הזמן של מתנה. תראו איזה מתנה. מי הכין מתנה הזאת? אני רק קניתי כריכה. מי הכין? אני? אתם. ציור של מי זה? נכון, של ניקול. הנה היא ציירה את עצמה ביום הולדת. תראו איזה ציורים. תראו איזה ילדים גדולים יש לנו. איזה ציורים לניקול. כולם. תראו איזה ציורים. תראו כמה ילדים השתנו במשך השנה. נכון שיפה ניקול? תסתכל. רגע. אף אחד אומר להם, מרי, עשתה כל השלישייה, גם ככה וגם. נכון מרי, גם גבי וגם ניקול וגם מרי, כולם ביום הולדת, הפוך וכך, ישר והפוך. גם ירושלים הם עשו לכם, גם ברכים הם עשו, מאוד יפה, גם כתבו, כל הכבוד לילדים. בואי ניקול. מחיאות כפיים לניקול. מזל טוב. בואו נראה של מי זה. של מי הציור? של מרי. הנה מרי ביום הולדת עם הפרחים. הנה עשו לה, תמר כל הכבוד. תראו איזה ציורים יפים. הנה ניקול ציירה למרי. אבל בלי גוף. למה? הנה, יש לה ראש גדול, לא צריך גוף. וסלאבה עשה לך 2 כוסות, שתשתי עם אמתך. ראית? הנה, איזה ציורים יפים. איזה פרחים, איזה חומה של ירושלים. כולם ציירו, מאוד יפה. תסתכלו. כל הכבוד. גם אביטל עשה לך שער, עם פרחים גם, ואיזה ילדים, איזה ילדים, איזה ילדים. בואי מרי, בואי מחיאות כפיים למרי. וציור מאוד יפה של גבי. איזה ציור של גבי. גם אוטובוס יש שם. בטח. מה זה מנה? זה אוטובוס? לא. מה זה גבי? מה תצחיקה? אופניים ואופנוע, יש לו הכל. תראו ארטיום גם צייר לו, תראו איזה יופי. גם ניר צייר לך, נכון ניר? נכון שיפה ניר צייר ילדים? וזה משהו. אוראל, איפה אתה? יפה. זה עץ. איזה עץ. וגם מנורת זהב הוא צייר לך של ירושלים. וסטס, איזה בית יפה. כל הכבוד סטס. תראו איזה ציורים, תראו איזה ציורים. גם לינו איזה פרחים יפים. כל הכבוד לינו. וטל, זה טל אני חושבת, נכון. איפה אתה? חומה שלך, נכון? יפה. חומה של ירושלים וגם אנשים הולכים.
לרנה ואביטל, לכולם יצא השער בכל מיני צבעים. אייזק היום לא פה. יגאל שלא תהיה בכלל. וזהו. זהו אמר שזה ירושלים. נכון אלוני? איפה אתה? אלון. אלוני? אלוני? אלון? זה ירושלים בלילה? כן. ירושלים בלילה. נטע, איזה וזה מרי. נכון שיכולים? מה? לא, מרי, מי אלה? זה ילדים של הגן או אלה שהולכים לירושלים? מי זה? זה תהיה אמא ואבא ותינוק. היא כבר ציירה אותה. תמר יפה, ליאור יפה, אוראל עוד פעם יפה, כולם יפה. כל הכבוד. כל התמונות מאוד מאוד יפות. תודה. מחיאות כפיים לגבי. עכשיו אנחנו נשיר והם ינגנו לנו בתופים. רוצים? כל כך אוהבים. לנגן לנו בתופים ואנחנו נרקוד. תנו אלבום לאמא, תני אלבום לאבא. מי גבר? בצבע. תזמורת, זה משהו. מה זה? מי זה בגז? שבי. אוי, זה פה נכנסה לנו? אוי, שמעת? איזה מוזיקה. איזה ציפור נכנסה לנו לגז? ציפור? כן? ראיתם אותה? כן. מה היא אמרה? מה היא אמרה? הציפור? לא יודעים. ציפור אמרה, נכון, יום הולדת שמח בשפה שלה. השפה שלה היא מצפצפת, אבל אתם כן יודעים לדבר, נכון? וגם יודעים לאחל משהו יפה ולברך. עכשיו, יש לנו 3 ילדים, כל אחד שיקבל את הברכה. מי רוצה להתחיל? ממי מתחילים? מניקול, מצד הזה. מי מברך את ניקול? טוב, טל ראשון. בבקשה. קודם מזל טוב, והתאמצים להורים צלבים. יפה, כל הכבוד. אביטלוש, את לגבי. קדימה. אתה לגבי? תגידי לגבי אנחנו ניקח ילד.
שתהיי קצרה, יפה. העיתון נתן לגבי, נכון? הוא חבר שלך, יפה, הנה גבי. בשבילו. יפה, שמעת? בשבילי. אני רוצה, שהוא... ציור מאוד יפה של גבי. איזה ציור של גבי. גם אוטובוס יש שם. בטח. מה זה מנה? זה אוטובוס? לא. מה זה גבי? מה תצחיקה? אופניים ואופנוע, יש לו הכל. תראו ארטיום גם צייר לו, תראו איזה יופי. גם ניר צייר לך, נכון ניר? נכון שיפה ניר צייר ילדים? וזה משהו. אוראל, איפה אתה? יפה. זה עץ. איזה עץ. וגם מנורת זהב הוא צייר לך של ירושלים. וסטס, איזה בית יפה. כל הכבוד סטס. תראו איזה ציורים, תראו איזה ציורים, גם לינו איזה פרחים יפים. כל הכבוד לינו. וטל, זה טל אני חושבת, נכון. איפה אתה? חומה שלך, נכון? יפה. חומה של ירושלים וגם אנשים הולכים. וגם אירנה ואביטל, לכולם יצייר השער בכל מיני צבעים. יפה. אייזק היום לא. יגאל שלא צייר בכלל. וזה? זהו אמר שזה ירושלים. נכון אלוני? איפה אתה? אלון. אלוני? אלוני? אלון? זה ירושלים בלילה? כן. ירושלים בלילה. נטע, איזה נטע. וזה מרי. נכון שיפה? מה? לא, מרי, מי אלה? זה ילדים של הגן או אלה שהולכים לירושלים? מי זה? זה צייר אמא ואבא בתינוק. היא כבר ציירה אותה. תמר יפה, ליאור יפה, אוראל עוד יפה, כולם יפה. כל הכבוד. כל התמונות מאוד מאוד יפות. תודה. מחיאות כפיים לגבי. עכשיו אנחנו נשיר והם ינגנו לנו בתופים. רוצים? כל כך אוהבים. לנגן לנו בתופים ואנחנו נרקוד. תנו אלבום לאמא, תני אלבום לאבא. מי גבר? בצבע.
נכנסה למולדה, ציפור, כן, ראיתם אותה? כן. מה היא אמרה? מה היא אמרה? הציפור? מה לא זה? יודעים. ציפור אמרה, שמח. נכון, יום הולדת שמח בשפה שלה. השפה שלה היא מצפצפת, אבל אתם כן יודעים לדבר, נכון? וגם יודעים לאחל משהו יפה ולברך. עכשיו, יש לנו 3 ילדים, כל אחד שיקבל את הברכה. מי רוצה להתחיל? ממי מתחילים? מניקול, מצד הזה. מי מברך את ניקול? טוב, טל ראשון, בבקשה. קודם מזל טוב, והתאמצים להורים שלנו. יפה, כל הכבוד. אביטלוש, את לגבי. קדימה. רוצה לגבי? תגידי לי. לגבי אנחנו ניקח ילד. שתהי תודה, יפה. העיתון אתה לגבי, נכון? הוא חבר שלך, יפה, הנה לגבי. בשבילו. יפה, שמעת? בשבילי. מי רוצה? שהוא יקבל מתנה בשבילי. מי רוצה? אלון, בוא חבודי. את גבי? את גבי? קדימה. כמו גבר לגבר, תגידי. חזק. שתקשיב. להורים שלו. ו? וגם שישתולל. שלא ישתולל, גם לא ישתולל, ושיהיה? שיהיה לו יום הולדת שמח! גבי דווקא לא משתולל. מי רוצה עוד? סלאבה, כל הכבוד. את מי? את ניקול. עכשיו את מה? שתהיי בריאה. יפה, שתהיי בריאה. עכשיו מי רוצה לברך את מאריה חמודה? ליאור, בטח. בואי חמודה, בואי. הנה ליאור בא לברך אותה. שיהיה לה מזל טוב! כל הכבוד. טליה, את רוצה לברך את מארי? אבל במשהו יפה? בואי חמודה. תברכי אותה. שיהיה לך מזל, לא, יותר קרוב. מזל טוב. כל הכבוד. מי רוצה עוד לברך את מישהו? תמר, יש רוצה חמודה? אף אחד? זהו? הברכות נגמרו? אני יודעת למה. נטע, רוצה לברך? אני יודעת למה הברכות נגמרו. יוצא מדי אוכל על השולחן. עכשיו אני אברך את... זהו, אני אברך את כולם. בסדר? אני רוצה... קודם כל, כמו ש... הנה סימי גם אותי, אני וסימי. אני רוצה, כמו שאמרת, קודם כל, ומזל טוב, שיהיה לכם מזל טוב. תקשיב גבי. ואחר כך אני רוצה שאתם תהיו מאוד מאוד יפים ויפות. ועוד אני רוצה מעלי, זהו שאת וניקול וגבי יהיו תמיד חברים ויהיו תמיד בריאים וילדים מאוד טובים ויהיה מזל טוב. בסדר? מזל טוב! עכשיו הציפור אמרה לי עוד משהו. הילדים האלה מקבלים ביום הולדת מה? מתנה אחת? רק אותה? לא, זה ניקול וגם לי. בואי מה, נחפש מתנה? אנחנו נחפש, בואו ניקול, בואו גבי, בואו נחפש מתנות. בואו גבי, נחפש, תן לו יד, תן לו יד. בואו נחפש ילדים, תגידו לנו. יש פה לנו מתנות?
לפני יש פה מתנה? לא. אולי בפינת הבורגו? מאיפה זה? לא בדקנו. יש פה מתנה? לא. לא? אולי זאת המתנה? לא. לא. למה זה לא מתנה? זה מתנה? עגלה זה מתנה? של פינת הבורגו? נותנים אותה במתנה הביתה? לא. לא. פה מחפש? אולי פה מתנה? אוי, אני כבר לא יודעת, זה המתנה, נכון? לא. לא. למה? לוקחים משחקים הביתה? לא. אולי פאזל מתנה? לא. אז אולי שכחנו מתנה? שכחנו? אני יודעת, זה המתנה. זה מתנה? זה עוגה. לוקחים אותה הביתה? לא. מה עושים איתה? אוכלים אותה. איפה? בבית? לא. איפה? וככה. כן, אחר כך נכוון לראות. אז איפה מתנות? זה מתנות? זה מתנות? אוי אוי אוי. אולי פה? נו, תסתכלו טוב. אולי מתחת לשולחן? אז איפה? אולי פה? זה מתנה. הנה! זה המתנה? כן. איך אתם יודעים? זה כל הזמן יש לנו בגן? או משהו חדש? משהו? אתם רוצים לקבל אותה? כן. כמה יש פה מתנות? למה לא 2? כי יש... יש לי גם לדילי וגם לליקול. אז כמה אתם? 3 או 2? 3! יופי. בואו נספור מתנות. אוי, איזה מתנות. כמה יש פה? 1? 2 ו3. 1, 2 ו3. עכשיו תפתחו, בואו נראה מה ציפור הביאה לכם במתנה. בואו נראה. תפתחו. תפתחי מרי, תקראי במליאה. מה יש כאן בפנים? איי איי איי, תראו איזה מתנה היא הביאה להם. בואו נראה מה יש בפנים. אתם יודעים מה זה? לא ביקשתי. היא אוספת ליד. מה זה, מאמי? את יודעת מה זה? זה וזה ספוג עם חותמות. שבי, אני אראה לילדים ואת תלכם. אתם יודעים מה עושים עם זה? עובדים בבית ועושים ציורים. פה שמים קצת מים, לוקחים את החותמת, עוברים במים, ועל הדף עושים כל מיני צורות וכל מיני צבעים. נכון? אתם תעשו בבית עבודה ותביאו לנו אלבום? כן, מרי? כן? עכשיו הגיע הזמן להדליק את מה? נרות. עכשיו כל אחד יחבר נרות לבד. הראשון, גבי. כל אחד יקבל את שלו. אני אדליק לך, אני אדליק למיקול ואני אדליק למרי, בסדר? עכשיו גבי, בוא גבי. זה מתנה לך. עכשיו גבי, אתם לא, חכו. אני אדליק. בואו נספור 1. 2 גבי. 3. 4. ואחד לשנה הבאה. קצת בזרעי. זה לא רוצה. ביטר. הנה. אחד לשנה הבאה. עכשיו בואו נספור, מריצ'קה, שבי חמודה, שכולם יראו. לא, אנחנו סופרים עד 3 והוא מחבל לי לזה. 1, 2, 3. חזק. כל הכבוד. רגע, עוד לא מרי, עוד לא ניקול. כי ניקול יש עכשיו.
מבוגר, או, בואו נספור לניקול. מוכנה? 1, 2, 3. תחבי. חזק. כל הכבוד. עכשיו מרי, תני מתנה לאבא. כי את, שלא יהיה לך. הנה. נדליק לב. מרי. подожди, Николечка. Николя, я не увижу Марию. Николя. ניקול, יש לך מודעה. Шива, здесь сядь. Здесь сядь. Сядь, пожалуйста. Я, Маричка, в эфире не больше. Ну, пожалуйста, сядь. ניקול, אל תכניסי ידיים לאש. מוכנה? רגע, אנחנו נספור עד 3, בסדר? תספרו, 1, 2, 3. נו, תחבי, חזק. עוד. כל הכבוד. מזל טוב. עכשיו אנחנו נשב ליד השולחן וכל אחד מכם יקבל עוגה. נרים? לא, אין לי כוח. תלו? איך נרים? טוב, רגע, קודם נרים. איך 3 ביחד? אחד נרים. בואו נרים אותם. 3 ביחד לא נרים. רגע, לאט. לאט. יפה. עכשיו מרי. אחר כך גבי. מאזור? עוד פעם. יאללה. 1, 2, 3, 4 ו1 לשנה הבאה. תזכי לשנה הבאה. עד 120 שנה. יפה. ועכשיו גבי. רגע, תנו לי דבי לשבת תנו לו, חכי. רגע, תורידו ידיים. Не бойся, Габи, опять. 1, 2, 3, 4, 1 לשנה הבאה. שתזכה לשנה הבאה. עד 120 שנה. שתהיו בריאים. 3 זה אין לנו כבר.
לכל ברך המדע. אתם תשבו איפה שיש צלחת. תשבו איפה שיש צלחת. אלון בושב כאן. יגאל, תעבור בסדר. אלוני, יש לו מקום? אמנון פה, הנה יש מקום. Что моему ребенку повезло, мне все равно что это. מה היא רצתה? Ну, на самом деле, как ты сказал, вдруг даже Макара. що за це? Макара. מה הוא לקח? מי לקח ומה לקח? אין לי מושג. Ну, успокойся. Сегодня же сколько? Давай, а у меня есть сколько у тебя? Сегодня у тебя, сегодня у меня будет. У нее сзади взял чипс с тарелки. Чужой тарелки вкусить. Я тебе говорю, большой мешок дам чипсы, дочь. А теперь свою отдай. Ну, перестань дышать. Не Дай ей, больно. пусть возьмет сама. Перестань плакать. Возьми тоже. Успокойся. Все. Вон ты чипсы, посмотри. Аня, зачем у него сейчас Ну ничего страшного, Что, ничего теперь не ты надо. возьми. Все, спокойно. Ніколь, Макара. Це відкладчик. Ай-яй-яй, за нею всі Успокоилась? Зел? Тасу шолем, Акша. Тасу шолем? А? Да? Ты же хороший мальчик. Вы же взрослые какие. Если бы у меня были их проблемы, мне было бы легче жить. Заругаться. Да, Галя? Да, вы такие большие дети, уже взрослые стали. Больше не будете ругаться, правда? Главное, не будете. Ругаться больше не будете. Совсем большие уже выросли. גם לקבלת שלום. Все цифры, да? Ну, смотри, 3, 1. Знаешь, какие это, да, цифры? Кончилось. У меня целая пленка, я приготовила. У меня 2 пленки. Но я подумала, я хорошо сейчас сняла на камеру. Лучше же я все в садике сняла. В садике я нервничаю, я детьми управляю одновременно, а тут я спокойно. Нет, нормально, что-то осталось, ничего не осталось. Габи. Да, доча, я здесь, доча. Егорушка, я здесь? Я сейчас тебя не люблю. А ты утром готовила? Тоже классно? О, я нашла удобную позицию, откуда всех видно. אני אתן לך עוגה, והעוגה שנשארת
היא תישאר לקבלת שבת, ואבי יהיה בשבת, ניגון ומרי יהיו אימהות שבת, בסדר? איזה יופי. תאכלו. כן, היום אתם לא אוכלים אוכל שלכם מהבית. מי שרוצה, תגמרו אוכל הזה, אחר כך עוגה. Марина, מי так שרוצה вчера אוכל, Хорошо, у меня кассета получилась. В садике я снимаю, я нервничаю, я детьми одновременно управляю. Тут камера перевернулась, тут она у меня дрожит, тут я ребенка на руки. А тут я спокойно. נעוגה. עוגה יבשה, אתם יכולים לקחת אותה ביד. Доча, доча, ну что, я буду попу твою снимать? Давай, надо послать Илане в Америку. Да, мы же в Илане в Америку Она пойдем. же, баба Люба же едет. Сколько тебе сегодня, Мари? Мари, ну а что ты отвернулась попой ко мне? Скажи туда. Ой, Есть сколько сегодня игрушек Мари подарили. Пазл. Надо, чтобы она его только не разбросала, этот пазл. Я просила, чтобы она... А кто еще придет? Больше никого. А хочу много. Много? Еще, значит, кто-то придет. Я знаю, что она, кого нужно. Надо еще пригласить кого-то. На следующий год мама тебе сделает. В Америке день рождения. Уже будет Я сюда. рожу. Посмотри на меня, Мари. Мари, ну что ты ко мне отвернулась задом? Сейчас, на минутку. Я хочу поменять цвет. Вы не хотите, чтобы цвет такой мало? Леня, давай я тебе полухожу за тобой. Давай, Лень. Лучше кушать перченочек, чем кушать соленый. Толя, где хлеб? За морозилкой надо разложить. А кому надо, вы же не едите хлеб. Я нет, но людям... Никто не ест хлеб. Никому не нужен хлеб? Ну, столько всего, это блинчики. Будем есть без хлеба. Больше влезет. Не, ну есть разогрейте. Вы будете? Нет, я Тебе ем надо без хлеб? хлеба. Я это самое. Ты кушаешь хлеб, Фима? Ты без хлеба не... Ну надо хлеб. Можно разогреть. Не надо, Рая. Как раз не нужно. А сейчас разогреть. Тебе надо хлеб. Леня, Я еще а вы эту не что мы программу знаете? кушать. Давайте его. Мариша, а кто тебе подарил домик